אחרי השיעור היום בעזרת השם בבית שמש, אנחנו נהיה גאים בזה שיש כבר כיפה עלינו. אבל אנחנו נעשה כבוד לכיפה הזו. אנחנו נקדש שם שמיים. אנחנו לא נבייש את הכיפה. אנחנו לא נבייש את היהדות שלנו. כי על חילול השם, אומר הביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש, כמעט ודאי שאין לעשות תשובה עליו. התשובה על חילול שם שמיים היא תשובה קשה מאוד. וספק אם אפשר לעשות תשובה עליה. אומר רבי דניאל פריש, אומר הזוהר הקדוש, לעשות תשובה על חילול השם, זה צריך לעבור מסכת יסורים שאין כדוגמתה. והיום בדורנו אתה רואה אנשים עם כיפה יורקים על חיילים, מבזים חיילים. אתם לא יודעים כמה חיילים יש לי בשיעורים, וכמה חיילים שאני מכיר אוהבים את הקדוש ברוך הוא יותר מאלה עם הכיפות על הראש. ומכים אותם, ומבזים אותם. אני מודיע חד משמעי פה בבית שמש. מי שמכה ומבזה חייל, זה לא יהודי. אף חייל, לפחות ממי שאני מכיר, לא משרת בצבא כי הוא שונא את השם או שונא יהדות. הוא פשוט מרגיש איזשהו חלק לשרת את המדינה שלו, הוא אפילו מרגיש חלק לשרת את היהדות שלו. וגם אם הוא טועה, ואתה יודע שאתה צודק, כי אתה יודע מה זה הצבא עצמו הראש. אתה יודע מה הולך שם. אתה יודע מה קורה עם הבנות שם. אתה יודע, לא פריירים. מי שעשתה צבא יודעת מה הולך שם. עשרות הפלות כל חודש בצבא. עשרות של הטרדות מיניות כל חודש בצבא. כפירה בצבא. רוצים שתכפור בקדוש ברוך הוא. רוצים כוחי ועוצם ידי עשה. לא, זה הצבא. זה לא החיילים. הם לא הולכים לשם כדי לכפור באלוקים. היום אחרי השיעור הזה אני מקווה שאנחנו נמסור נפש אחד על השני. אנחנו נאהב אחד את השני. אנחנו נכבד אחד את השני. גם אם אח שלי טועה, אני אחבק אותו, אני אגיד לו, אני אצעק לו, אני אזעק לו, אני אסביר לו, אבל אני אוהב אותו. זה אח שלי. הייתי יותר גרוע ממנו. אני באתי משם. הוא טועה, אני צודק, אני צודק כי אני הבנתי. כי אני קראתי, הוא עוד לא הגיע לזה. תתחבק אותו, כמו שחיבקו גם אותך.